שלום, קוראים לי אלי יהודאי. היום אנחנו נפתור תרגיל בפיזיקה 2 שעוסק בשדה של טבעת. אז אנחנו נתחיל בסימונים ככה של זוויות, זו זווית אלפא, קודקודית, וכמובן הטבעת לאורך ציר הזד מפעילה שדה DE. אז בואו נתחיל כאן בסימונים, נראה מה הרדיוס שלנו. הרדיוס שלנו הוא רדיוס R, וכמובן נתון לנו שצפיפות מטען ליחידת אורך, למדה DQ חלקי DL. נסדר את זה רגע. DQ יהיה שווה כמובן ללמדה כפול DL. ולפי זה אנחנו נשנה את האינטגרציה שלנו ללמדה R כפול D תטא. בואו נסדר את זה כאן, גם את הרדיוס שלנו, את הגודל שלו, זה יהיה R ועוד Z בריבוע, כמובן. הגודל שלו זה שורש. ונתחיל. כשיש לי כמובן טבעת אז אנחנו נשנה את זה ללמדה כפול R D תטא. האינטגרל הוא יהיה בין 0 ל2 פאי. והוא יהיה כמובן לפי זווית תטא. בואו נרשום רגע את הנוסחה של DE בכיוון Z. כמובן שבציר X ו-Y הכל מתבטא לנו מטעמי סימטריה, כי זו טבעת סימטרית. הגודל של השדה כפול קוסינוס אלפא, כי זה כמובן הזווית עם ציר Z. כמובן נכפיל K כפול DQ חלקי הרדיוס כפול קוסינוס אלפא. עכשיו, מי זה קוסינוס אלפא שלנו? זה, אנחנו כבר נרשום. זה בעצם יהיה Z חלקי הגודל של הרדיוס. K, נחליף את DQ בלמדה R D תטא. נכפיל ב-K חלקי הרדיוס שלנו, שהוא יהיה R בריבוע ועוד Z בריבוע שורש. כמובן שזה יהיה בריבוע. ונכפיל בקוסינוס אלפא שלנו, שאמרנו מקודם שזה יהיה Z חלקי הגודל של הרדיוס. נסדר את זה יפה. אנחנו מקבלים פה בעצם ש-D על ציר Z שווה ל-K כפול למדה R כמובן כפול Z D תטא חלקי R בריבוע ועוד Z בריבוע בחזקת 3 חלקי 2. כל זה כמובן בכיוון Z. נעשה לנו פה אינטגרל בין 0 ל2 פאי לפי תטא. כדי לקבל את השדה אנחנו צריכים לעשות אינטגרל. כמובן נסדר את זה כמו שצריך ונעשה את האינטגרל שלנו. נוסיף תטא, ויש לנו פה אינטגרציה די מיידית כפול 2 פאי. כמובן שאם אנחנו נכפיל ב-0 ונחסר ב-0, זה יהיה 0, לכן יצא לנו תוצאה סופית. K למדה כפול R כפול Z 2 פאי. כמובן חלקי R בריבוע ועוד Z בריבוע בחזקת 3 חלקי 2 בכיוון Z. נעבור לב'. חשב את השדה החשמלי של דיסקה
ברדיוס R הטעונה בצפיפות מטען סיגמה לאורך ציר הסימטריה. בגלל שזה אורך ציר הסימטריה, אנחנו יודעים עוד פעם שרכיבי X ו-Y מתבטלים לנו מסימטריה. לכן אנחנו נעשה כאן אינטגרל, נסכום אותו רק לאורך ציר Z. יש לנו את אותה זווית שזו זווית אלפא, לכן אנחנו נשתמש בנוסחה שלנו, ונדע שכשיש לנו דיסקה, האינטגרל הוא יהיה כמובן לפי זווית ורדיוס. יש לנו פה אינטגרל כפול, אנחנו נסדר אותו. כמובן שסיגמה שווה ל-dq חלקי ds. מכאן אנחנו נסדר את זה ש-dq שווה לסיגמה ds. נחליף את זה לקורדינטות ונכפיל את זה בסיגמה כפול r כפול dr כפול d תטא. הגבולות שלנו, אנחנו כבר יודעים אותם. ל-d תטא זה יהיה בין 0 ל-2 פאי, וב-dr זה יהיה בין 0 ל-r. עכשיו אנחנו נרשום לנו את הנוסחה, de בכיוון z כמובן, של רכיבי z, אנחנו סוכמים על z. יש לנו אינטגרל בין 0 ל-r, אינטגרל בין 0 ל-2 פאי, כיוון שזה סימטרי, כפול k, נכפיל בסיגמה, כפול r, dr, d תטא. נחלק את זה כמובן ברדיוס החדש שלנו. אנחנו נשתמש כאן ב-r קטנה, כי בתרגיל הקודם השתמשנו ב-r גדולה, זה אותו גודל, פשוט שנבדיל. כמובן בחזקת 2 כפול קוסינוס אלפא שלנו, שכבר הגדרנו אותו מקודם להיות z חלקי הגודל של הרדיוס, שזה יהיה r קטנה, שנייה, בריבוע ועוד z בריבוע, שורש. לא שורש, רגיל. נסדר את זה יפה עם קצת קוסמטיקה, אנחנו מקבלים כאן k סיגמה, r dr, d תטא, לא נשכח כמובן את z, חלקי r בריבוע ועוד z בריבוע בחזקת 3 חלקי 2. נסדר את זה יפה עם אינטגרלים, ונתחיל לעבוד. אנחנו יכולים כבר לעשות את האינטגרל הקודם שאנחנו כבר מכירים אותו, של 2 פאי. כמובן שאם זה פחות 0 ואנחנו נכפיל ב-0, זה פשוט ייעלם, זה יהיה פשוט מה שזה. ואנחנו פתרנו אינטגרל אחד, עכשיו נעשה בין 0 ל-r, dr כמובן. עכשיו, מה שיפה כאן, שמכאן אני יכול להגיד שיש לי נוסחה שלמדנו אותה בכיתה, יש לנו אינטגרל מיידי, אבל אנחנו נשתמש כאן ב-t וב-dt כדי לפתור את האינטגרל. אז t שלנו, הוא יהיה כמובן r בריבוע ועוד z בריבוע, ו-dt הוא יהיה בעצם 2 כפול r dr. מכאן אנחנו רוצים לסדר את זה. כמובן ש-t שלנו הוא במכנה, ו-dt שלנו הוא במונה. יש לנו פה 2 כפול פאי, כפול k, כפול z, סיגמה. כפול אינטגרל בין 0 ל-r כמובן, של dt חלקי 2 חלקי t
בחזקת 3 חלקי 2. אנחנו נסדר את זה. ומכאן אנחנו כמובן יכולים לצמצם את ה-2, להוציא אותו את החצי, ולקבל פאי כפול K כפול סיגמה כפול Z, אינטגרל של T, חזקת 3 חלקי 2 במינוס dt. ונסדר את זה רגע יפה. כמובן שהמינוס יוצא, נכפיל ב2 פאי כפול K כפול סיגמה Z. יש לנו פה, נחזיר את ה-T שלנו להיות R בריבוע ועוד Z בריבוע, כמובן בחזקת מינוס חצי, ולא נשכח את הגבולות שלנו בין 0 ל-R. אנחנו מכאן נמשיך, נעשה קצת קוסמטיקה, נחזיר את זה להיות 2 פאי. כפול K סיגמה Z סיגמה כמובן. נכפיל את זה בגבולות שלנו, 1 חלקי Z פחות 1 חלקי הרדיוס שלנו, הגודל שלו, וזה בעצם נוסחה לדיסקה שלמדנו גם בכיתה. אנחנו יכולים להגיד ש-Z זה כמובן הציר שלנו, אז אנחנו יכולים לקבל את זה כנוסחה 1 חלקי הקורדינטה של הציר באופן סימטרי, פחות 1 חלקי הגודל של הרדיוס. אני רק אזכיר ששכחתי לכפול בסיגמה בתוצאה הסופית. כל זה כמובן גם יהיה בכיוון Z. זה לא היה כתוב בהקלטה, אבל מכאן אנחנו סיימנו בעצם.